נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים, מינה לנו איתם, שנאמר, היא בוצאת, והיא שלחה אל חמיה, לאמור לי ששרה לנו חיירה. אנחנו לומדים את זה מתמר, איפה תמר למדה את זה? איפה היא למדה את זה? נשמת שדי תבינם. שמעתם את המושג הזה פעם? יש לאדם נשמה שהיא כל כך מושלמת ומחוברת עם הבורא, היא מלמדת את האדם איך להתנהל. ואנחנו, הבאים אחריהם, יכולים להיות במעשים שלהם, שמה שהם עשו, המעשים שלהם זה תורה. הגמרא אומרת, מעשה רב, הלכה. אם אתה רואה רב, תלמיד חכם, לא סתם רב בריע. רואה תלמיד חכם, עשה מעשה, זה הלכה. מה רב עשה ככה? למה? הוא על מסלול של תורה. תמר, נשמת שדי תבינם. יעקב אבינו, השבטים הקדושים, האבות הקדושים, נשמת שדי תבינם. יעקב אבינו, את כל התורה כולה ידע מאיפה? אומר המדרש, שתי הכליות שלו היו כמו מעיין ולמדות את כל התורה כולה. מאיפה יש כליות? אתם יכולים להגיד לי שאפשר לקנות? מה זה כליות? מלמדות? זה כל זה רבותיי נשמת שדי תבינם. רק אמרו את זה על הכליות, כי כתוב שכליות יועצות. תבינו מה שזה. זאת אומרת שתמר לא צריכה ללמוד את רבי שמעון בר יוחאי שנוח לו לעצמי. פשוט. מה שאת אומרת, מה זה להלבין פני חברי ברבים? אבל אני אמות, לא משנה. אבל יש לי שתי בנים בבטן, פרץ וזרח, עתיד לבוא מהם משיח. מותה עם יוד, אמרה תמר הקרנה. מה זה נע? בבקשה ממך. כמו שכתוב אצל אברהם אבינו. כתוב איך הוא אומר לאברהם אבינו, בניסיון של עקדת יצחק, כך נע את מלכה את יחידך אשר אהבת. מה זה נע? אין נע אלא לשון בקשה. כביכול אמר לו, כשהוא אומר את הגמרא לאברהם, עמוד לי בניסיון זה, שלא אמרו ראשונות אין בהם ממש. גם כאן, הקרן נע, בבקשה, אני מתחננת עיניך. תכיר של מי החותמת והמטה והפתילים האלה. ואל תיתן לשלוש נפשות לאבד מישראל. אני ושתי בנים שבמעי. יהודה ברגע אחד יכול לעשות פה חשבון ולהגיד, רגע אחד. אם אני יודע, זה פדיחה. למה אתמול מה אני אמרתי? אמרו לי, באו ליהודה ואמרו לו, ויוגד ליהודה למור זן את האדמה קלתך וגם הנה הרע לזנונים. ויאמר יהודה, הוציאו ותשרף. הוא הוציאו את פסק דינה לשרפה. למה אומר רשי? לפי שאיבד ביתו של שם, ושם היה כהן, זה היה מלכי צדק, מלך שלם, זה שם בנוח. הוא היה, ואתה כהן על דברתי מלכי צדק, הוא היה כהן. אז היא בת ביתו של שם, ובת כהן כי תחל לזנות את אביה, היא מחלת באש תשרף, אז הוא דם אותה לשרפה. פתאום היא אומרת לו, אדוני, מחילה, אבל אם אתה תודה, מוטב. ואם אתה לא מודה, גם בסדר. אבל בבקשה ממך, אל תיתן לשלושה אנשים למות בגלל האגו שלך, הקרנה. למי המטה והחותמת והפתילים האלה? מה אומר יהודה? הוא מסתכל והוא רואה מה הוא אומר, צדקה ממני. אתם יודעים איזה כוח זה? הוא יכול בשנייה להגיד, מה אני, אתם יודעים איזה עקום אפשר לחשוב פה?